גם אלעד וגם המאבק הזה. תודה לאלעד. תיאטרון אורנה פורט לילדים ולנוער מעלה בימים אלה הצגה חדשה, אדיסון שמה, כשהממציא הגדול היה ילד קטן, הוא נחשב לילד מוזר ולא מאוד חברותי, שעסוק כל הזמן בעריכת ניסויים מדעיים מסוכנים שכמעט גרמו לאסונות. אבל בסופו של דבר, הסקרנות שלו היא שהביאה להמצאה שממש שינתה את פני האנושות. עמית עטיאס, כתב המהדורה הצעירה, נפגש עם במאי ההצגה והשחקנים שמגלים את דמותו של אדיסון. אפשר להתחיל בניסוי, שיהיה בהצלחה לכולנו. כן, אדוני, תהיה מוכן עם הזרם. קדימה, ניסוי 157 של נורות החשמל עומד להתחיל. הצגה היא הצגה שנקראת אדיסון, הנער שהביא את האור לעולם. חשמל זה דבר מדהים. זה הולך לשנות את כל העולם. הנקודת מבט שאנחנו בחרנו בהצגה היא נקודת מבט שתומאס אדיסון המבוגר נמצא רגע לפני ניסוי החשמל הגדול. שתיים! אחת! אנחנו תופסים אותו בהצגה שלנו רגע לפני הורדת השלטר של להדליק את האור. הוא עוצר רגע ומשחזר את חייו אחורה. אני מתנצל על הנזק שגרמתי והדאגה שגרמתי לכולם. מי דאג? שקט! אני משחק את תומאס אדיסון הצעיר בגיל בית ספר. ואייל? אני משחק את אדיסון המבוגר וגם את אביו של אדיסון הצעיר. לפני שבוע הוא העיף את התיבת דואר של משפחת שמיט באוויר. זה היה ניסוי בכוח הכבידה. אתה תכף תרגיש את כוח הכבידה של היד שלי. מספיק. מראים בעצם את המסלול שלו מלהיות נורא שונה, עד שבעצם מגלים שבתוך השוני הזה מתגלה קסם מאוד מאוד גדול. וואו! איזה יופי! לא מאמינה! איך אתה עושה את זה? תעשה עליי! אדיסון בעצם היה ממציא, איך עושים את כל הניסויים האלה על הבמה? סוג של אתגר, לא? כן, כן. היה לנו חשוב שיהיה בה כמה שיותר אטרקציות גם בתחום הזה של המדע. אז גם פה יש לנו הרבה ניסויים. אנחנו שיתפנו פעולה עם דוקטור מולקולה, שהוא מאסטר בכל הניסויים הכימיים האלה. זה בכלל לא עובד. כל פעם מחדש שאנחנו עולים לבמה, אנחנו מקווים שהדבר הזה לא יתפוצץ לנו מול הפנים.